אלוהים אל דמי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יעמיו, ומשנאיך נשאו ראש, על עמך ירים סוד, ותיעצו לפניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד, כי הנה נועצו לב יחדיו, עליך ברית יחלטו. עמך אדוני ידכו, ונחלתך יענו, אלמנה וגר יהרגו, ויתומים ירצחו. מלא פניהם קלון, ויבקשו שלך אדוני. כי לא יטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. כי הצדק ישוב משפט, ואחריו כל השם. שומר יער, ליד העיירה וולג'ה מסבולין, בשנת 1939, והוא בן 36 בלבד. אנו, דבי תורה קרני, מדליקות נר זיכרון, לזכר אורי השתתפתנו רידה פרופ, שטפני פמה, מונטזינוס, ומנואל מונטזינוס, וזכר הורי סבנו יצחק טרופ, יעקב ומלכה טרופ, שנספו באושוויץ, 1943. של בני משפחתה של סבתי, מרילה ובתה רותי גולדמן, אלה ובנותיה רותי וקישה גולדמן, שנספו באושוויץ. אני, נועה נדב, מדליקה נר זיכרון לזכר בני משפחתה של סבתי, קטרינה פוזה-ארצקה, שנספו ב-1942, בגטו טרזין, בצ'כוסלובקיה ובאושוויץ. אני, עמית שומוביץ, מדליק נר זיכרון לזכר בני משפחתה של אמי, שלמה וחווה שלכטר ובני משפחתם, לזכר חווה ושלמה אוליקה ובני משפחתם, שנספו בשליקום בשנת 1944. לזכר סבא רבא, שמואל בן יצחק שומוביץ, סבתא רבא, רבקה בת לאה שומוביץ, שנספו בויגודה בשנת 1942.
דור תמיר, מדליק נר זיכרון, זכרם של כל אחינו, שמסרו נפשם על עמם, קדושה וטהרה, שמתו במיתות איומות ונוראיות, מחנה המוות בטרבלינקה. תכננה והקימה ממשלה נאצית פשטנית, יחד עם שאר עוזריה. יחד עם שאר עוזריה משאר העמים. יהי זכרם ברוך. טרבלינקה, תחנת רכבת קטנה, כ-60 קילומטר מוורשה. ולידה, במרחק 4 קילומטרים, מחנה השמדה, כמו מחנות השמדה אחרים, לביצוע הפתרון הסופי. בחלקו האחד של המחנה, מגורים לאסירים, לעובדים ולאנשי אס-אס. ובחלקו האחר, תאי גזים, ומקומות לקבורת כלביות ולשריפתן. לכאן, הגיעו מדי יום, במשך שנה שלמה, בין 10,000 לבין 31,000 יהודים. בטרבלינקה יושבו קרוב ל3 מיליון גברים, נשים, זקנים וטף. עובדה זו לא מנע ממפקדיו להקים במחנה תזמורת, שהופיע בפני אנשי אס-אס ואורחיהם, ואפילו המנון היה לו למחנה טרבלינקה. המנון שאסירים התחייבו ללמוד בעל פה ונשיר בית מסדרם ודרכם לעבודה וממנה. ההמנון של טרבלינקה.